בזמן. שים לב לדבר המקסים הבא. זה מה שנקרא, התפוח לא נופל רחוק מהעץ, ואני אסביר למה. מי שמייצרת את התיק הזה שעשו כולו משקיות ניילון, משקיות פח אשפה, זו מיכל אדרי. מיכל אדרי, אמא של יניב אדרי, הצלם האופנה המוכשר מאוד. אז רואים שהכישרון הגיע מאימא. והיא ממש סורגת אותם. זה תיקים שעולים בסביבות 200 שקלים, 250 שקלים, וזה פשוט מיוחד. זה לא נגמר, כי זה ממש שקית שיכולה להחזיק הרבה מאוד זמן. ממש ממש מיוחד, ללכת עם תיק כזה זו אמירה. זה שקיות זבל האלה, נכון, שתי ידיות האלה, נכון, שתמיד נקראות ונשפחות ומוציאות את הנוזל. כשאתה סורג אותם, פשוט אפשר ממש להרגיש שזה לא קורה לזה שום דבר, זה אלסטי, נכון. זה חזק, זה פשוט מדהים. היית מאמינה מה אנשים עושים? עוד דבר מאוד מאוד יפה.